איתו השאלה הקשה, מה טובת הילדים? שאלה טובה. אני מברך אתכם על המפעל החשוב שאתם מובילים, כך אמר הנשיא ראובן ריבלין באירוע פתיחה של שבוע סייבר בישראל. הנשיא הוסיף, אני שמח לקבל אתכם ולהעלות על נס את פעילותכם לקידום ופיתוח נושא הסייבר. יושב ראש המרכז למחקר סייבר באוניברסיטת תל אביב, תת-אלוף במילואים פרופסור יצחק בן ישראל, הציג בפני הנשיא את בני הנוער, ממציא את דור העתיד ולוחמי הסייבר של ישראל. אלוף. עסקת ענק